שלום לכולם, שמי חנן ברנד, מנהל וסמנכ"ל חטיבת הזנק ברשות החדשנות. ברוכים הבאים לכנס שלנו בנושא חזית החדשנות, שבו נדבר על ההזדמנויות והאתגרים של ההייטק והיזמות הישראלית בתקופה הזאת. היום הנושא שלנו, וידברו איתנו פה הפאנליסטים על נושא שחשוב ליזמים רבים, נושא המשקיעים, וספציפית משקיעים מחו"ל. האם זה זמן טוב לדבר איתם? איך פונים אליהם? איך להימנע מטעויות? ולשם כך באמת הזמנו פה פאנליסטים נכבדים. אז ברוכה הבאה ג'ואנה לנדאו, יועצת ומומחית למיתוג מדינות. ענת נשיץ, מנכ"לית חברת 9XX, ושותפה מייסדת בקרן אורבימד. ניקול פריאל, שותפה בקרן אייבקס. ויש לנו פה את מתי גיל, מנכ"ל מעבדת איון לאבס. ברוכים הבאים. אני רוצה לשאול, האם בכלל בתקופה כזאת לחברות יש מה לפנות למשקיעים בחו"ל? יכול להיות שאולי עדיף לחכות עד לעבור זעם, או שיש עדיין... הזדמנות במקום הזה של לדבר עם אנשים מחוץ לישראל? אני חושבת שאין ברירה. כלומר, קודם כל, אין ספק שאנחנו מדינה שתיכנס, אנחנו צריכים להתמודד עם מצב כלכלי מאוד מאוד לא פשוט, עם כל ההוצאות שיוצאות על הפוסט ה-7 באוקטובר, ולכן אנחנו חייבים לייצר הכנסות כמה שיותר מהר. מעל לחצי מההכנסות של המדינה תלויות בהייטק הישראלי, וזה מאוד מאוד קריטי. ולא רק שאין ברירה, אלא צריך למנף את ההזדמנות הגדולה שהסיפור הזה יצר. בעצם, בפעם הראשונה, ישראל נחשפת כמדינה שכן עובדת כמו שצריך, שכן פעילה כמו שצריך. אנחנו רואים כל הזמן בחדשות דברים שתמיד אמרנו, פתאום יוצאים ומתגלים, בעיקר בקרב הקהל יעד שמתעניין בהשקעות. אני לא מדברת על הצעירים בקמפוסים, אני מדברת על אנשים יותר מבוגרים. רואים את ישראל כמדינה אחראית ומאורגנת, והקמפיין שיצא בתחילת המלחמה של... Israeli tech delivers, or, Israel, or Israelis deliverer no matter what, אני yeah. חושבת שהסיפור הזה הוא סיפור מעורר השראה, וזה הזמן, כי העולם הולך להיכנס לאי-ודאות לא רק פה, mm -hmm. זה כלל עולמי, ואם מדינה אחת הראתה שיודעת לעשות את זה, זאת ישראל. אז צריך למנף את זה, לא להתבייש בזה, להיכנס לחדר עם ה-head held high, כי אנחנו באמת באמת delivering כמו שצריך, בדיוק כפי שתמיד אמרנו שאנחנו מסוגלים לעשות. אני, אני גם חייבת להגיד שלפני שנה, קצת פחות, אנחנו התחלנו לגייס קרן חדשה. תקופה לא פשוטה בכלל. גייסנו בערך חצי מהקרן לפני המלחמה, והחלק השני מאז המלחמה. 99% מהמשקיעים שלנו הם מחו"ל, הם בכלל לא, לא ישראלים. והם הבינו שזה הזמן, זו ההזדמנות, והמותג של סטארט-אפ ניישן, שלקח לנו שנים לבנות, אי אפשר להרוס את זה בחודש, או אפילו בשנה. אז אנחנו עושים דאבל דאון, ואני חושבת שאנשים מבינים, מבינים את ההזדמנות. ולהפך, הקטע של סטארט-אפ ניישן זה ה-resilience. נכון. ועכשיו אנחנו מראים אותו. מטי, היה אירוע לדעתי עם המשקיעים שלכם וכל החברות הבינלאומיות ממש יום או יומיים לאחר ה-7 באוקטובר, והיה מאוד מחמם את הלב לראות את ה... את השותפות ואת ההמשך והתמיכה בישראל. האם אתה ממשיך להרגיש ש... ש... שאנשים מאחורינו? האם אתה מרגיש ש... שיש למה לחברות לדבר היום תוך כדי מלחמה עם תמונות כל כך קשות, עם משקיעים בחו"ל, עם השותפים? אז השביעי לאוקטובר היה יום שבת, אז עדיין האנשים בחו"ל היו קצת נזהרים ומנומסים, יותר מישראלים לרוב, וחיכו עד יום ראשון או יום שני כדי לכתוב לנו. וכמות הפניות שאני קיבלתי בטלפון במייל, ב-SMS'ים, שמי שמכיר, לאמריקאי לשלוח SMS זה מאוד מאוד חריג, אם אתה מכר בעבודה. Mm -hmm. ו והם כולם פנו ורצו רק להגיד לנו כמה הם מחזקים את ידינו וכמה הם דואגים לנו ודואגים למשפחות. עכשיו, זה כתוצאה מעבודה של שנתיים משותפות בבנייה של סטארט-אפים ביחד איתם, שהם מרגישים את התחושה של המשפחתיות. אז אחרי שקיבלתי את כל הפניות האלה, אמרתי, עכשיו אנחנו צריכים לכנס את המשפחה. וכינסנו את המשפחה, קודם את הצוות שלנו, ועם השותפים שנמצאים בישראל, ואז אחר כך את שאר המשפחה הרחבה יותר, עם עשרות בחירים ובכירות בחברות פארמה ואמזון, והקרנות שלנו מכל העולם, שהרשות לחדשנות שתומכת בנו גם השתתפה. ובסופו של דבר, רצינו לשדר להם שלושה דברים. אחד, שאנחנו ממשיכים. אנחנו ממשיכים, תומכים בארבעת הסטארט-אפים שכבר הקמנו, נמשיך לה... ושתיים, שנמשיך להקים את הסטארט-אפים הבאים, שלא יחשבו לרגע שאנחנו עוצרים, אבל מאוד מפוקסים, כי בתקופה של משבר אתה צריך להיות מאוד מפוקס כדי להמשיך לדלבר. והדבר השלישי, לתת להם פלטפורמה, לשאול אותנו באמת מה קורה איתנו, ולקבל עדכונים בשוטף. ג'ואנה, אני, אני רוצה לשאול אותך, שמקשיבים לנו פה הרבה יזמים, והם שואלים את עצמם, אני מגיע לפגישה עם משקיע, עם לקוח מחול, האם לדבר על המצב? האם להימנע מלדבר עליו? האם לרמוז? מה, מה האסטרטגיה הנכונה בעיניי? קודם כל, לא בהכרח צריך להיכנס לחדר ולהעלות את הנושא מיד ולהפיל את מלוא כובד המשקל הזה על הצד השני. אבל בהחלט זה ברור שאנחנו נמצאים במצב שהוא בקנה מידה עולמי. להתעלם מהמצב זה לא הגיוני. אנחנו בני אדם, בחלק, אמרת משפחה. חלק מהייחוד של הישראליות וההייטק הישראלי בפרט, זה שכשעושים עסקים עם ישראלים, עושים עסקים כאילו עם פאמילי. <מל> יש בזה, ה-Women <מל> Inviting Community הישראלי הוא מאוד מאוד אטרקטיבי ומאוד ייחודי בנוף הכלל עולמי. ולכן <מל> אני, להפך, כשאתה נפגש עם פאמילי, בגלל זה הם מתעניינים, ובאמת יש פה איזשהו סיפור מאוד אנושי. אבל מה שלא הייתי עושה, זה, <מל> זה לא הייתי שמה את מלוא כובד המשקל של המדינה. על הכתפיים של הבן הבנד... אדם הבודד, אלא לספר את הסיפור האישי שלי כ... כמישהו בתוך חברה, כעובדים שעכשיו במילואים, ואיך אני עושה פיבוט, ומה אני צריכה לעשות, וכל מיני דברים כאלה, יותר ממקום מאוד אנושי ואישי, שכמובן גם מראה איך ה... ה... החברה ממשיכה לדלבר בנסיבות. זה... זה נותן הרבה ביטחון למשקיע לדעת שכשזה יקרה שוב במתכונת אחרת לחלוטין, אפשר לסמוך על הישראלים, זה Trust-Building effort בעצם. דווקא לדבר על זה, זה בסדר. לא צריך להעמיס ברגע שהם לא רוצים לדבר על זה יותר, לעבור לביזנס, אבל לא להתעלם מזה בכלל. זה חשוב מאוד. ענת, אני רוצה לשאול אותך שאלה שלא קשורה דווקא למצב. בסופו של דבר, יזמים שואלים את עצמם מתי נכון לצאת מגבולות ישראל ולדבר עם משקיעים זרים. האם זה נכון לעשות את זה ב-Early Stage בתחום שלך, שאת משקיעה בו הרבה שנים, בתחום הביוטק זה קשה מאוד, לוקח הרבה זמן להגיע למכירות? האם יש אפשרות ליזמים ישראלים בשלבים המוקדמים להגיע ממש לאירופה או, לאירופה או הברית ולדבר עם משקיעים, או שנכון יותר לחכות לשלבים טיפה יותר מתקדמים? משקיעים מחפשים דברים בכל שלב, צריך אבל להתאים את זה למשקיע הרלוונטי. עברנו עכשיו בביוטק משהו כמו שנתיים קשות ל-Early Stage באופן כללי, ולכן משקיעים מלכתחילה חיפשו את הנכסים שהם יותר Late Stage, פ וזה השפיע על חברות בשלבים המוקדמים. מצד שני, יש קרנות חדשות שקמות, ויש קרנות שהם, שזה האסטרטגיה שלהן. הדבר הנכון לעשות זה להבין עם מי אתה מדבר ואיך, וגם הרבה פעמים לבוא להתייעץ איתם. זאת אומרת, אחד הדברים שהכי אהבתי כמשקיעה תמיד, זה כשאנשים באים להתייעץ איתי, כשהם לא מחפשים כסף. אבל אם אתה קונסיסטנט לגבי מה אתה רוצה לעשות, מה אתה צריך, אתה מקשיב למה שאומרים לך, ואז אתה חוזר אחר כך עם, הנה מה שעשיתי בעקבות הדיון הזה. קיבלת את ה-credibility, בנית את ה-relationship, עכשיו היא הולכת רק לפעם הבאה. אחוז מזה, זה גם עוזר לגופו של עניין. אז הייתי מטפחת relationships כהכנה למשהו. ואז מתקדמת לשם. כנראה שרודשואו להגיע בלי איזושהי הכנה לא יצליח, אבל את אומרת, אם אתה בונה את רשת הקשרים שלך מראש, אתה בהחלט יכול להגיע לשם בעת הנכונה. אין, כן, אבל זה נכון לגבי כל שלב. אתה גם לא יכול להגיע כחברה בוגרת ב-road show בפעם הראשונה למשקיע, להגיד, תביאו, לא עובד. Okay. אז אני רוצה לשאול אותך, ניקול, אתם באמת קרן גם ישראלית, אבל בינלאומית, בסופו של דבר החלטתם להקים פעילות בישראל, ולא לשבת בארצות הברית ולהשקיע בישראל. למה בעצם הנוכחות חשובה כאן, הנוכחות הפיזית, ולא רק להיות משקיע זר שמשקיע ומסתכל על פורטפוליו, על השקעות ישראליות אד-הוק? השילוב הזה בין הצוות שלנו בארצות הברית והצוות שלנו פה בארץ, זה קריטי. אני חושבת שליזמים זה כן חשוב להם שיהיה מישהו פה בארץ, מישהו פיזי, שהם יכולים להתקשר אליו באמצע הלילה, לשבת איתו לקפה, מישהו שמבין את התרבות. אבל מצד השני, בארצות הברית יש לנו את כל הקשרים ואת הנטוורקס ואת כל היכולת לעזור להם בצד ה-commercialization. מטי, אני רוצה לשאול אותך קצת, יש לכם מודל טיפה שונה מקרנות הון סיכון? אתם בעצם מוצאים בעיה של השותפים שלכם? יוצרים תחרות ובעצם מייצרים פתרונות מהשטח למעלה לבעיות של, של השותפים שלכם. אני אשמח אם תוכל לספר על זה טיפה במילה, וגם להגיד ליזמים, האם זה, זו שיטה שאפשר לעשות אותה בסקייל? האם באמת גם יזם יכול למצוא בעיות ולייצר חברות על בסיסם? או שזה מודל מאוד ייחודי שדורש את המשאבים שיש היום לאיון לאבס? אז אנחנו באיון לאבס החלטנו ללכת על מודל של Venture Studio, כי אמרנו, אנחנו כן רוצים להשקיע בחברות ב-Early Stage, ב-Early Early Stage. שמצוינות בעולמות של בינה מלאכותית וקלים חישוביים לפארמה, אבל לא רוצים להיות תלויים בדיל פלו הקיים, אנחנו רוצים להיות מסוגלים להקים סטארט-אפים משלנו בעיקר. זה בכלל לא משנה אם התחלנו מהבעיה או התחלנו מהצוות. ואנחנו ממשיכים להסתכל בשני הכיוונים, אז לשאלתך, בהחלט אפשר לעשות איזה סקיילינג, אבל צריך מכונה שיודעת לעשות את זה בצורה תמידית, וצריך הרבה מאוד רתימה. של החברות uh, הפארמה הגלובליות, שזה שמחתי, אנחנו ממשיכים לראות שקורית. ג'ואנה, אני רוצה לשאול אותך, את מתמחה בסופו של דבר בנושא של הפערים התרבותיים, גם בין ישראלים לבין, לבין אמריקאים ואירופאים. אני רוצה לשאול, כש, כשבעצם מגיעים יזמים זרים, יזמים ישראלים מגיעים לקרנות זרות, איך אנחנו נראים שם? האם יש איזשהו פערים שאת נתקלת בהם לפעמים ב בתפיסת עולם? האם יש איזשהו טעויות שיזמים עושים, שהם לפעמים קצת uh, פוגעות בהם? אז ההתמחות שלי באמת היא יותר ממעוף הציפור. אני מסתכלת על מה עולה בראש של אנשים כשהם הולכים לפגוש ישראלים, מה ה-pre-conceive notions מלפני שהם נכנסו לחדר. ואני מאוד data-driven, אז אני עושה מחקרים ברחבי העולם כדי להבין את התפיסות האלה. וכל מה שאנחנו נוטים לחשוב על הישראלי, אנשים יודעים הרבה פחות ממה שאנחנו חושבים. בואו נגיד ככה, כלומר, אנחנו קצת... מפוקסים בעצמנו ובטוחים שכולם יודעים מי אנחנו ומה אנחנו וכולי. אנחנו גילינו במחקרים שלנו שרק שליש מאנשי העסקים בארה״ב הכירו, ידעו לזהות נכון את השמות של מוצרים, מוצרי הייטק ישראלים. להגיד שזה מוצר monday.com זה ישראלי, לדוגמה. ועוד חברות כאלה, גם טבע וכל מיני חברות אחרות. אז אנחנו רואים שיש פער בתפיסה ואנחנו יכולים לייצר את ה... את הדבר הזה כשנכנסים לתוך החדר. אני לא חושבת שזה... התפיסה הישראלית היא נוטה להיות שאני נכנס לחדר ועכשיו אני הולך להרוס הכל כי הם יודעים שאני חוצפן והם יודעים שאני לא באמת מקשיב והם יודעים שאני לא זה ואני באה עם ג'ינס וזה לא בהכרח המצב. אני חושבת שיש דווקא הערכה מאוד גדולה לישראלים, בטח ובטח בעולם ההייטק. אני חושב שאחד הדברים שאני תמיד אומר לישראלים לפני שנכנסים לפגישות עם אמריקאים בעיקר, אבל גם מאירופה, זה גם להקשיב. להזכיר לישראלים, גם תקשיבו ותבואו עם שאלות. Okay. ואל תבואו רק עם הרצאות ורק עם נאומים. זה אחד הטיפים שבהחלט אפשר לתת ליזמים, כי צריך לשדר שאנחנו פתוחים לקשב ולניסיון שמקבלים. טוב, לסיכום, אני חושב שהיה לנו פה דיון נורא נורא מעניין, ותודה רבה על התובנות שלכם. אני מודה לך, אודה לכם מאוד, ניקול פריאל, מתי גיל, ענת נשיץ וג'ואנה לנדאו, תודה רבה לכם. תודה לך. <תודה> <תודה>